תקשיב טוב, האירוע הזה הוא האירוע השישי של ברוקס מרתוניה. הזדמנות טובה לרוץ בלילה, אווירה טובה, יותר רגועה, פחות לחוצה, מה שמאפיין חרויות אחרות. הגיעו לאירוע הזה מעל ל-2,000 רצים, וזה בהחלט מראה שהפעילות שלנו כאן, גם של ברוקס וגם בחנות, היא בהחלט יורדת גם לקהל הרצים.
07, תוצאה יפהפייה. שתודה שאני לא ראיתי אותה במקום השני, מוצאה נעבי 10 מנייקות, 1939. היה מדהים, היה קשה, היה לך, אבל ההרגשה המתוקה של עכשיו שווה את הכל. מרגיש מצוין, היה ארגון טוב, הפקה מאוד יפה של המרוץ.